10. 12. אני 13. 17. 22. אוקיי. השאלה הייתה, מאיזה גיל הייתה הנשיקה הראשונה שלך? קיסר, בחייאת רבאק. מה עשית שם בגן, יא שובב? לא, זה כיתה ג'. 10 זה כיתה A, אלא אם נשארת שנתיים בבית ספר. לא, אז זה היה 8. הייתה לי כיתה שכאילו כולם חברה כזה, והתנשקו. אני יכול להאמין לקיסר, אני רוצה לשאול את הילי, מה היה בגיל 12, מאמין? היה אמת או חובה. אתם יודעים, כמו אצל כולם. פיקה קטנה כזה. גבי, נראה לי 22, באמת? אני לייט בלומר, אני פורח מאוחר. אתם יכולים לאשר את זה? כן. מהמבט שלו, הבנתי שהוא לא משקר. הוא הסתכל עליי ככה. 13 זה כיתה ז', והייתה לי שם חברה ראשונה. רוצה לדבר על זה? ספר לי עוד. אני מתלבט בין קיסר לבין... מה אני קשור? להצביע כולם על המתחזה, 3, 2, 1. קיסר. לא, נו. אחי, זה עידן, מה יש לכם? שהמתחזה בבקשה יחשוף את עצמו. אני. אז מה הייתה השאלה שלך? מתי טסתי בפעם הראשונה? יו.